אז נמצאת איתי כאן היום שקמה, וכשאני הכרתי את שקמה, קראתי לו קובץ המשותף שלנו, שקמה המדהימה. ואני הייתי בשוק. כי ככה באמת אני חווה אותה. והיא תזונאית קלינית, והיא מאמנת כושר, והיא פיתחה שיטה בשם כוח מוח. מה זה כוח מוח, שקמה? כוח מוח זאת שיטת אימון, שלא האמנתי שבסוף היא תעזור לי לצאת ממשבר מאוד גדול שהיה לי. ככה הרבה לפני שהמשבר הזה בכלל קרה, אני ככה ממש רציתי לעשות משהו שהוא אחר, משהו שהוא שונה. נכון, אני מאמנת, נכון, אני תזונאית, אבל הרגיש לי שאני לא יכולה להיכנס לתוך אותה משבצת של זה, ורציתי לפתח משהו אחר. אז רגע, כדי לא להשאיר שנייה את המאזינות שלנו בסקרנות, בואי רגע נדבר על המשבר הזה. אוקיי. המשבר בעצם זה פשוט נקודת חיים שכאילו טרפו את כל הקלפים, וכל מה שחשבתי שברור לי, בבת אחת פשוט נשבר לי מול העיניים. אני לפני 6 שנים, במהלך טיפוס, איבדתי את הבן זוג שלי בתאונה. תאונת טיפוס נדירה, וממש מצאתי את עצמי בתחילת הריון, לבד איתו בטבע, שוכב על הגב, ואני מתקשרת למד"א, להזמין מסוק. ובעצם ברגע הזה את חווה כאב מאוד גדול? אני לא חווה את זה ככאב, האמת שלא. פשוט כל המציאות שלי נשברה, אבל זה לא היה לי פרשנות לזה טוב, זה רע, זה צריך להיות ככה, זה לא צריך להיות ככה. זה פשוט מה שהיה מולי. והייתי בעיקר בשוק. זאת אומרת, המוח שלי חטף brain fuck. מה זה brain fuck? brain fuck? כן, כאילו לא הבנתי מה קורה לשניונת. זה היה כאילו 2 מאיות שנייה שאני לא מבינה מה קורה. מתקשרת למד"א ופשוט עושה לו החייאה. כי זה כל מה שיכולתי לעשות. לבד איתו שם בטבע. ואת בעצם נשארת אלמנה בהיריון. נכון, שזה הדבר הראשון שאני חושבת עליו כשאני יוצאת משם, מהמצוק. ומה קורה אחר כך? בעצם מה את חובה שם בתוך ההיריון, בתוך הלבד הזה אולי? זה היה, אני כאילו אומרת לך, כל מה שנדמה לך שזה היה קשה, או היה לבד, זה בדיוק היה ההפך, כי כל העולם היה בשוק יחד איתי ממה שקרה. אז בעצם בסיטואציה הזאת אני הכי לא לבד, אני דווקא לא יכולה להשיג רגע לבד. כל הזמן יש אנשים, לכל הזמן אנשים אכפת מה קורה איתי ומה איתי, ולא היה איזה בדיקה, בדיקה שאתה הולכת לרופא נשים, לראות, לעשות איזה אולטרסאונד, לראות מה שלום העובר או העוברית, באים איתך אנשים, זאת אומרת, זה לא, אין לך את הלבד. כל הזמן הייתי מוקפת. כן, החוויה שלי מהאובדן, כשאני איבדתי את אחי, היא באמת הייתה חוויה מאוד לבד, כי גם כשהייתי מוקפת באנשים, אז הרגשת עדיין הרגשתי שאני רק עם עצמי. אז ראית איך זה סובייקטיבי, כל בן אדם חווה את זה קצת אחרת, אבל לא מה שהיה קשה לי זה אם אני לבד או לא לבד. מה שהיה קשה לי זה התחושת החמצה הזאת, שאני מחמיצה אותו, את מה שהוא יכול לחוות ומפסיד. כאילו, ואולי את החלומות המשותפים. כן, כשאמרתי, המציאות נשברה, לזה התכוונתי, זה פשוט, אין יותר את כל בית, משפחה, ילדים, לממש את עצמך מבחינה מקצועית, כאילו פתאום הייתי שבורה. כאילו, כל מה שעניין אותי זה להנציח אותו, זה לדבר עליו, זה לחשוב עליו, זה מה שעשיתי. אז באמת את מצאת דרך מאוד יצירתית להנציח אותו, אז מה היא הייתה? האמת שזה היה המון פרויקטים, שעשיתי אותם במקביל, תוך כדי הריון, ותוך כדי שהמשכתי לעבוד. זאת אומרת, נכנסתי למין סוג של עומס יתר מטורף, כאילו, באמת, השנה הזאת הייתה הכי אינטנסיבית בעולם, אם זה היה קיר טיפוס לזכרו, והיו סרטי דוקו שעשינו, לא אחד, זאת אומרת, היו כמה, וקליפים, ותמונות, והייתי מסדר את האלבומים מחדש. כל הזמן דברים נגעו בו, ועד היום, זאת אומרת, המציאות שלובה
בו, ונולדה לנו בת. זאת אומרת, מהחדר לידה ועד היום, היא כל הזמן בעצם יודעת שהיה לה את אבא סלע. והיא כל הזמן אומרת, איך זה שאני לא אפגוש אותו? וזה בדיוק החלק שלי הכי עצוב עד היום, שהוא לא פוגש אותה. אז באמת אני יכולה להגיד שגם אחת החוויות שלי, אני יתומת צה"ל ואיבדתי את אבא שלי בגיל 1.5. בעצם, אמנם כן זכיתי להיכרות קצרה איתו, אבל אין לי שום זיכרון ממנה. ובאמת המקום הזה של כאילו, האם הוא היה גאה בי, איך הוא היה רואה אותי, איזה מין סבא הוא היה, לנכדים שלי, איזה נכדים? אין לי שום נכדים. לילדים שלי יש סבא מדהים, כי בעצם יש לי אבא מבחירה, אמא שלי התחתנה, אבל אני תמיד טועה איזה מין סבא גם הוא היה. לגמרי. זה מאוד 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 נקודה שעולה כל הזמן, במיוחד סביב עכשיו השכול, ובתקופה הזויה הזאת שכולנו חווים את זה בדרך כזאת או אחרת. כן, באמת התקופה הזאת של 7 באוקטובר, היא העלתה ככה הרבה מאוד כאב, ובעצם את נמצאת שם, ואיך זה מתחבר לכוח מוח שהתחלנו ממנו? כן, אז באמת התחלתי להגיד שלפני, בעצם היה לי את הרצון הזה לעשות משהו שמשלב אימון מוחי. ואז חשבתי, נשלב אימון מוחי, אימון כושר. מה זה אימון מוחי? אימון מוחי זה בעצם לשנות את הדרך שבה המוח פועל, זאת אומרת, הסדר של פעולות, או את הגירוי החושי שאת חובה, זאת אומרת, נניח אם זה ריח, אם זה טעם, אם זה גירוי ויזואלי, תחושתי, לא משנה מה הגירוי המוחי, ברגע שאת הופכת את הסדר, או את הדרך שבה את עושה דברים, אז את מפעילה את המוח בדרך אחרת, ואז המסלולים העצביים שאת מפעילה מתחזקים. עכשיו, כל זה היה עוד לפני, חשבתי זה יהיה מגניב לעשות את זה, לבנות את זה, ואז כשכל המציאות שלי נשברה והייתי צריכה לשקם את עצמי, אז בתקופה הזאת בכלל, כאילו אמרתי, אני בחיים אולי לא אגיע להגשים את זה בכלל, ואז עשיתי פרויקט בעצם של ריפוי באמנות. התחלתי לצייר על קירות, והתחלתי לבנות מקום, מין סוג של ללה-לנד כזה לילדים, בית עץ וארסלים וקיר טיפוס, מקום כזה קסום. ואז אמרתי, אולי בכל זאת כן אפשר לעשות את השיטת אימון הזאת, אולי בכל זאת כן ניישם את זה. אז בעצם באותה תקופה השיטה כבר קיימת? כלומר, את כבר בנית אותה? לא, היא לא הייתה קיימת. היא הייתה בהתחלה חזון ורעיון, לא הצלחתי לממש אותה, אבל היא נבנתה תוך כדי הכאב ותוך כדי, יותר לכיוון של גם, אם כבר משפרים את המסלולים העצביים, לכיוון של חשיבה חיובית, של העצמה, של מסוגלות, ואז בעצם בהתחלה בניתי את זה, כאילו לילדים, לעזור לאנשים אחרים, ולא הבנתי כמה עזרתי לעצמי, תוך כדי שעשיתי את זה. זאת אומרת, זה היה מין, וואו, כאילו אני לא, כל הזמן חשבתי על אחרים, איך אני אעזור לאחרים, איך זה ימלא אותם, איך זה יבנה. ניסיתי בהתחלה לעבוד עם נשים ומשפחות, ואחרי זה פשוט הכל התכווץ למקום אחד, של איך אתה מרים את עצמך, ממקום שאתה, אין לך מצב רוח, אתה לא מסוגל כלום, אתה כאילו לא רואה משמעות, ריקנות, אתה אוכל את עצמך, אתה ממשיך יום בתפקוד נורמלי, עם חיוך על הפנים, עם אנרגיה, ופתאום הכל התחבר לי, פתאום גם אותה שיטה של כוח מוח שבניתי שהיא בנויה באמת, עשרות תרגילים שונים, כמו שאמרתי, זה כל כך הרבה דרכים לגרות את המוח, אז ברגע שהתחבר לי הכל ביחד, אז אמרתי, רגע, אבל זה לא באמת רק האימון המוחי, זה גם התזונה, זה גם הכושר, זה גם הכוח מוח, זה הכל ביחד, יוצר את הדבר השלם. ואת בעצם בונה את הדבר הזה, ואת חובה אותו, כלומר, את אוכלת יותר בריא, את מתאמנת, את עובדת על המוח שלך. אי אפשר בלי אף אחד מהמרכיבים, הכל ביחד יוצר איזשהו המשולש הקדוש. משהו כזה. כן, ואז מה קורה לך בעצם? מה את חובה שם? מה שאני חובה זה פתאום שאין לזה סוף. זאת אומרת שאני כל החיים עוד הולכת לשדרג
השיטה הזאת, ולממש אותה בעוד סוגים של סדנות, ובעוד סוגים של דרכים. נגיד עכשיו, לאחרונה אני מפתחת משהו שהוא באמת לנערות צעירות, של דימוי גוף חיובי. כל כך הרבה דברים שאפשר לגעת בהם. אני כבר כמה שנים עושה קייטנות לילדים יותר צעירים, ופתאום הכל משתלב לי, איך אני יכולה את הכל ביחד לחבר, ולא צריך לבחור. זה היופי, לא צריך לבחור, אנחנו לא צריכים דרך אחת להגיע לעבודה. ככל שנגוון, פעם אחת נגיע באוטובוס, פעם אחת ברכבת, פעם אחת עם אוטו, פעם אחת ברגל, פעם אחת באופניים. ככל שנבחר יותר דרכים לעשות דברים, נשדרג את עצמנו, נשפר את המצב רוח, וגם נשתעמם פחות, שזה היופי. כשאנחנו משתעממים, זה בדיוק אומר שאנחנו במקום הלא נכון, שאנחנו מתנוונים, ואנחנו צריכים בדיוק ההפך. אז כאילו, אני חשה את האנרגיה ובאמת את ההתלהבות שלך מהדבר הזה, ואני יודעת כמה זה... אינסופי. כן, כמה זו באמת מתנה שאת נותנת לעולם, בכלל את מתנה של העולם. זה מאמתת. ורגע לפני זה, את בעצם היית תזונאית קלינית, נכון? את היית מקבלת... נכון, הייתי בונה תפריטים, עבדתי כאילו לפי הספר תקופה, וזה לא היה שם. משהו שם היה כל הזמן חסר, אנשים לא רצו להתמיד. זה לא היה זה. ובעצם את מתוך, את האימוני כושר מתי למדת באותה תקופה? את האימוני כושר כשסיימתי תזונה, וחיכיתי לסטאז' ובינתיים עשיתי הרצאות בבתי ספר, ואז עבדתי עם הצבא, משרד הביטחון, איזה 6 שנים בהעברת הרצאות, ועם הזמן פשוט הבנתי שהכל קשור בהכל, אפילו הסיפור שלי והשיטה קשורים בעצם בדבר הזה, זאת אומרת, כדי להתמיד בתזונה, צריך איזשהו משהו שייתן לך מוטיבציה ויזין את זה. אז הבנתי שדרך הכוח מוח אפשר לקבל את המוטיבציה ולהתמיד ולהצליח לאורך זמן. ואז הכל התחבר, ואז בניתי הרצאה שמספרת את הסיפור שלי, מה קרה לי, מה הרים אותי, ואיך דרך הכוח מוח אנחנו יכולים ביום יום, גם עם המשפחות והילדים שלנו, וכמו שאמרתי, אפילו בדרך לעבודה, לסדר לעצמנו חיים מעניינים, מרגשים, מלאים את אלופת האופטימיות בעצם, וגם ההומור השחור. איזה הכתרה. אז לא, כי באמת אני הכי תופסת ממך בעולם, אני כל הזמן, תמיד צוחקת עליי כאילו, אני כל הזמן נכנסת לאתר שלך, וכל הזמן קוראת את המיילים שלך, וגם איך שהכרנו, כאילו, תמיד הרגשתי כל כך מדויקת ביכולת שלך להביא, כאילו, אנשים כמוני כאילו די סגורים מתוך החלום שלהם, ולהוציא את זה החוצה, לתת לעוד אנשים ליהנות מזה, כי אני כל כך תקועה בכמה שבא לי שהשיטה הזאת תהיה מושלמת, שהיא לא מגיעה למספיק אנשים. אז זה נכון, ובאמת ככה זה משהו שאני ממש חוזרת עליו, זה כמו איזו מנטרה, שהמושלמות היא האויב של ההתקדמות. כל פעם שאנחנו מנסים להפוך משהו למושלם, לפני שאנחנו מוציאים אותו לאוויר העולם, הוא פשוט לא קורה, הוא נשאר במגירה, ווואלה, זה לא פייר כלפי העולם שהדבר הזה יישאר במגירה, ואת בעצם הגעת אליי עם הרצאה שהיא משלבת גם את הסיפור חיים הלא פשוט שעברת, ויחד עם השיטה המדהימה הזאת שאת בונה, ובנית, ואת ממשיכה לבנות. ובנה כל החיים שלי כנראה, וזה היופי. איך לוקחים סיפור חיים, והופכים אותו לעסק, והופכים אותו לביזנס. אני חושבת שזה בדיוק נוגע במה שאת תמיד אומרת של השיווק מבפנים, כאילו, זה אני. תמיד פחדתי שיעתיקו אותי, כאילו, אין, שנים שפחדתי מה, זה כזה גאוני, ואיך לא... אבל אי אפשר להעתיק שקמה נחמן, אי אפשר שקמה כוח מוח שתהיה עוד אחת, כי זה אני, כי אנשים באים אליי לא רק בגלל... הכוח מוח, או בגלל התזונה, או בגלל העסק שכאילו, שיש לי את התואר הזה, או את התואר הזה. בסדר, אז אני תזונאית קלינית, ויש עוד מלא. אני מאמנת ויש עוד מלא, אבל כמוני לא היה ולא יהיה, ואני לא אומרת את זה בקטע משתחצן, אלא בקטע שדווקא לא. החסרונות שלי, הניסיון האינסופי שלי לרצות, ולהיות מושלמת וכל זה, זה כל כך בא לי טוב עם האנשים שאני עובדת איתם, כי קשה לי שמישהו לא מרוצה ממני או נפגע, אז אני תמיד מבדעת 1000 פעם שהכל בסדר וזה, ודווקא אנשים אוהבים את זה,
שמוודאים איתם, שהכל בסדר, שדואגים להם, שמישהו מתעניין בהם. כן. אז אני באמת יכולה להגיד ככה, שאני רואה אצלך באמת את הרצון הזה כל הזמן, עוד לדייק ועוד נכון. לעשות, וגם אפילו לדייק אותי. כלומר, את גם ככה בדרך... איך אמרתי, נתחיל מההתחלה. כן. אין, כאילו, מה זה חייב להיות מושלם? נכון. זה לא. אז באמת אני רואה את הדרך הזאת שאת עוברת, ואני רואה את זה גם אצל עוד נשים. ובגלל זה אני מלמדת שיווק מבוסס ערכים. כי ברגע שאת בונה עסק שהוא מבוסס על הערכים שלך, על האמונות שלך, על החוזקות שלך, הכל מתחבר. אין שני לעסק הזה. אין עוד נכון. בן אדם שעושה את מה שאת עושה. גם כמוני, יש עוד נשות שיווק, ויש משרדי מדיה, ויש מי שעושה מיתוג, ומי שעושה קופי. ברור שיש, ויש אנשי שיווק מדהימים בחוץ. אבל אין אותי. אין אותך עם האנרגיה שלך, כאילו, את הפתעת אותי כל כך בפגישה הראשונה שלנו, שכאילו הייתי פשוט בשוק. אני לא האמנתי שאני אבכה בפגישה שמדברת על אסטרטגיה שיווקית, כאילו אני אשכרה, בכיתי. אז אני יכולה לספר לך, אני בעצם ליוותה אותי איריס יוגב לבניית ההרצאה שלי, ויום אחד באתי ואמרתי לה, כן, העברתי סדנת שיווק וזה, אז היא אמרה לי, טוב, מה, סדנות שיווק זה קליל כזה. אמרתי לה, איפה קליל? כולם אצלי גיג'דרו, מה זה בכו? מתי הם בכו? כששאלתי אותן, למה? נכון, למה את נכון. עושה את מה שאת עושה? נכון. ואני שואלת גם אותך, את בעצם מצאת דרך להרים את עצמך, את מצאת נכון. דרך להתרומם, את הבאת את כוח מוח. נכון. למה חשוב לך להעביר את זה הלאה? כי אני עד היום תלויה בזה. זה כמו קסם שכשאתה מפסיק להפעיל אותו, אתה חוזר לנקודה שממנה התחלת. ואני לא אומרת את זה סתם. היום אני בנקודה בחיים שיש לי זוגיות חדשה. יש לי עוד ילדה, יש אחות לבת של סלע, יש אחות. שני המהממת. שני המהממת. בואי נספר רגע שיש פה גם את עניין האימהות בתוך העסק, ובעצם נכון. שני הייתה איתנו בכל הפגישות השיווקיות. נכון, והיה לי מאוד קשה לשחרר אותה, וזה גם מקום שבו גם עזרת לי, זאת אומרת, אמרת איך אנחנו פונים לאימהות, איך אנחנו מדברים ללב שלהם ולמקום הזה שהן רוצות להיות גם וגם, וכולנו גם וגם. זה לא מבטא, להפך, אני חוזרת עם הרבה יותר אנרגיה כשאני יודעת שעשיתי את מה שגורם לי להרגיש מימוש. והמקום הזה של, אמרתי, זה קסם שאתה חייב להפעיל כל הזמן. אז כשעושים את זה, אז יש לך את הכוח לחזור לילדים עם יותר תשוקה, עם יותר מקום של נתינה, עם יותר הזדהות אליהם. זאת אומרת, האימהות פוגשת את העסק כל הזמן. אי אפשר להתעלם אחד מהשני. אז אני באמת חושבת שאולי הדור לפנינו כזה, מאוד הייתה כל הזמן את השאלה הזאת של קריירה או אימהות, כאילו כל הזמן איזו בחירה של מי אני רוצה להיות. והדור שלנו באמת מביא את הגם וגם. נכון. כלומר, אני לא צריכה לבחור אם אני רוצה להיות סטנדאפיסטית, או אשת שיווק, או מרצה. או גם וגם וגם. אני יכולה להיות הכל. אני יכולה להיות כל מה שאני בוחרת, וזה משהו מדהים שהתפתח וקרה פה בשנים האחרונות. אפשר לשאול אותך שאלה? זה כזה אולי קצת יפתיע, אבל כאילו נכון אמרתי שאני כל זמן שאני מיישמת וממשת את הכושר, את התזונה, את האימון המוחי, בכלל את כל הרכיבים האלה של כוח מוח, זה מה שמחזיק אותי ביום יום, כאילו להיות הבן אדם שאני. וכשאני מפסיקה לאכול נכון, אז אין חדשקונים על כל הפרצוף, חוסר מצב רוח, אני לא מתאמנת, אני מרגישה זוועה, אוקיי? אז כאילו מה הדבר הזה שלך, שהוא הכוח מוח שלך, כאילו, מה הדבר שאותך מרים? כי את עברת דברים, עברת דברים, כאילו, בלתי נתפסים, וגם את מרימה את עצמך כל הזמן, וגם את עוזרת לאנשים. נכון, אז באמת, אחת הדרכים שלי להתמודד, זה כדורים פסיכיאטריים. מה לעשות, זה חלק מהעניין. אבל מעבר לזה, באמת, זה ההומור. כי כשאני הסכמתי לגעת באמת בכאב שלי, ובכאב שעברתי, וזה תהליך שעברתי לא מזמן, הדבר הראשון שעשיתי, זה לקחת את זה, ולעלות עם זה על בימת הסטנדאפ. ולפעמים, אני מספרת איזושהי בדיחה כזה, ואנשים נקראים מצחוק, ואני אומרת, בונה, איזה אנשים מטורללים? מה אתם צוחקים מזה?
אני כאילו, אני מספרת על הרגע שגיליתי שאחי נרצח, ואנשים פיפי, צוחקים. ואני אומרת, בונה, לא רק שאני מטורללת, יש 400 אנשים מטורללים שעכשיו צוחקים ממה שאמרתי. וההומור הזה, אנחנו מקבלים על המופע, מה נפל עליי, פידבקים כל כך טובים מאלמנות ומיתומים, ואפילו מהורים שכולים, שזה כאילו האוכלוסייה הכי לא מצחיקה שיש. אנחנו מקבלים פידבקים כל כך טובים, כי לא רק שזה מרים אותי, לא רק שזה נותן לי ים של אנרגיה, זה גם עושה טוב לעולם. ואני חושבת, בסדנה הראשונה שאת היית אצלי, אחת השאלות הראשונות שאני שואלת, זה איך מה שאת עושה טוב גם לעולם. איך הוא אקולוגי לעולם שאנחנו מתקיימים בו. ואני חושבת שזה אחד הדברים שמחזיקים אותי, זה המקום של הנתינה, וההדדיות. וההומור. איזה וההומור. יופי. אז שנייה רגע, אני לא בטוחה שהבנו עד הסוף. מה זה כוח מוח? בתכלס. אז בתכלס זה שיטת אימון שהיא יכולה להשתלב ביום יום שלך בכל מיני דרכים. למשל, את יכולה ממש להכניס משפט חיובי, מוטמע, לתוך סדרה של תנועות. זה למשל תרגיל מסוג אחד. מה זה אומר? מה זה משפט חיובי? משפט חיובי, למשל, יש לי המון כוח, או יש לי המון אנרגיה, או במקרה שלך, יש לי מלא הומור. אז נגיד, יש כל מיני חוקים קטנים, שזה צריך להיות סימטרי, זה צריך להיות 4 מילים? 4 מילים, כי יש לך 2 ידיים ורגליים, אבל בסדר, עכשיו בתקופה שלנו, אם כבר אנחנו צוחקים, אז יש אנשים שגם 3 מילים מספיקים להם. כן, כן, לגמרי, אבל את מבינה מה אני אומרת, אני מכניסה את הידיים לרגליים, ואז אני משחקת עם המשפט. נגיד, יש לי המון הומור, יש לי הומור, יש לי הומור המון, יש לי המון הומור. ואז את משחקת עם זה בתנועות. זה יכול להיות עם אגרופים, זה יכול להיות עם בעיטות. אז זה למשל תרגיל אחד בתוך כוח מוח מתוך זהו, כי אם אני נגיד הולכת ברחוב, ואז אני כזה עושה, יש לי המון הומור. אני הייתי מעודדת, זה בא לי כזה נורא טבעי, אבל איך זה עובד בחיים האמיתיים? בחיים האמיתיים, את יכולה לשכב במיטה ולהיות, יש לי המון הומור, ולקום, ולשבת, ואז לעשות את זה בישיבה, ואז לעשות את זה בעמידה. המון הומור לי יש. כן, או באמבטיה, או לא יודעת, כאילו בעמידת 6. במיטה. במיטה. כאילו, את יכולה בכל סיטואציה לעשות את זה, וזה גם היופי שכאילו, את רוצה להטמיע את זה, את עושה את זה גם בכמה זוויות ומנחים, אז גם המוח שלך עובד יש קטע של ראייה מרחבית. כן. אז כאילו, כשאת נגיד עושה בטן סטטי ואת מרימה, או כשאת שוכבת על הגב ואת מרימה, את רואה דברים אחרים, ואת חווה את הגוף שלך בצורה אחרת, ואז המשפט לאט לאט מוטמע. אז זו דוגמה אחת של אחד התרגילים של כוח מוח. ואיך זה בא לידי ביטוי בתזונה, נגיד? כי אני מוצאת את עצמי מאז 7 באוקטובר, שבאמת צף כאב מאוד גדול, עם ההומור, ועם הצחוק, ועם האופטימיות, וגם את לא נחה מאז 7 באוקטובר, את לא נחה, ועלה כאב מאוד גדול, ואצלי, עם הכאב, עלתה האכילה. כן, המון אכילה רגשית. המון אכילה רגשית, נכון. אז איך הכוח מוח עוזר לי שם? אז יש מקומות שבהם אתה צריך להתאים את התרופה לכאב, אוקיי? בסוף, אכילה רגשית נובעת ממקום לגמרי אחר, אוקיי? של חוסר מוכנות רגשית להתמודד עם רגש מסוים. ואתה מכבה את הרגש, ובמקום לחוות את הרגש, אתה אוכל. ואז אתה פשוט מקהה לעצמך. זאת אומרת, אתה סוג של לוקח משכך, כאבים. זה אכילה רגשית. עכשיו, במקרה הזה, לא יעזור, יש לי המון רצון לחסה. זה לא יעזור. אני רוצה לאכול חסה. אז זה לא יעזור, זה לא יפתור את הבעיה. את צריכה לטפל באכילה רגשית נקודתית. בנוסף, את יכולה להוסיף חיזוקים של כוח מוח, של משפטים חיוביים, בהקשר למקום של, כאילו, אוקיי, של ללכת, לעודד את עצמך ללכת לקניות, שהרבה פעמים זה כאילו לא בא לך לצאת מהבית, ואז אתה תקוע עם הדברים שהתוקף שלהם זה 2025, ואז אתה אוכל אותם, וכאילו לא זה, אבל כאילו כשאת הולכת וקונה פירות, ומקפיאה אותם, ותוכנת אותם, עושה לך גלידה בריאה שווה, אז זה כבר כאילו, אוקיי, אכילה רגשית, יש, לכולנו יש, אבל האם אני יכולה לקחת ולשבור את הרגש הגדול להרבה רגשות קטנים ולטפל בכל אחד מהם? אוקיי, אז פה זה יכול להיות פרלין, סבבה, אבל זה יכול להיות אחרי סלט אלים, מפנק עם אדמה מבצד,
אני בטוחה שכולם ששומעים אותנו ממש מזילים ריר עכשיו על החסה והאדממה. בדוק. ממש כמעט כמו על הפרלין, כמעט אותו דבר. לא, כאילו, ברור לי שמה שמזיל לי ריר, אני נדפקתי בתואר כנראה סופית, אבל כאילו, יש אנשים שכן, שבמקום שניצל עם פירה, הם יאכלו חזה עוף עם פירה, וזאת כבר תהיה הבחירה קצת יותר טובה, בשבילם הם יהיו מספיק שבעים, ובמקום אכילה רגשית שהיא כזאת, זה יהיה איזה משהו קצת יותר מעודן ומסוגנן, אז אני לא יודעת אם את יודעת את זה, אבל השיטת אימון הראשונה שאני למדתי לפני, איזה 15 שנים, הייתה אימון לקידום בריאות. ואני מאמנת לקידום בריאות, למרות שאני לא עוסקת בזה, אבל למדתי שם המון כלים שגם עוזרים לי בחיים שלי, וגם עוזרים לי לעזור לאחרים, כי בעצם בסוף הסיפור משתנה, אבל הנרטיבים שלנו, כלומר הדרך שאנחנו הולכים בה, היא מאוד דומה, בהרבה מקומות, אפשר למצוא את זה. ממש חוזר על עצמו. אז אחד הדברים באמת שאמרו לנו שם, ומאוד נשאר איתי, זה להפוך את הבחירה הבריאה לבחירה הקלה. אז בעצם שהכל יזמין. כן, כאילו שיהיה לי קל לבחור בריא. זה ככה כבסיס. ומי בעצם אולי הלקוחה האידיאלית, או האישה האידיאלית, או הבן אדם, שאת יכולה לעזור לו עם כוח מוח. יש פה כמה כובעים, וכמו שאת אמרת, אני גם סטנדאפיסטית וגם מעבירה הרצאות, אז במקרה הזה יש כמה. קודם כל, ארגונים. ארגונים זה קהל מאוד מאוד טוב, זאת אומרת, מנהלת משאבי אנוש שמתלהבת מלשמוע אותי מדברת על בריאות בהקשר למצב רוח, בהקשר למימוש עצמי, בהקשר לאווירה טובה בעבודה, בהקשר למשפחתיות הזאת, שהמקום עבודה הוא צריך להיות מקום שמרים אנשים ומעודד אותם לצאת לאימונים וכן הלאה. כשזה חברה כזאת מרימה, אז זה המקום, זאת אומרת, הרצאות... אני רגע עוצרת אותך, כי אני עובדת הרבה עם חברות גדולות, ממש כזה, עם החברות הכי גדולות במשק, ואני עושה להם בעצם סדנאות מותג, וימי העשרה, ואני מלמדת, אני לא בעצמי, עם צוות מרצות הכי טובות בעולם, אבל באמת עושה סדנאות קופי רייטינג, וסדנאות סושיאל, וסדנאות מיתוג, והמון המון דברים. כן. ואני שמה לב שמה שבאמת דומה בין כל הארגונים הגדולים, זה שהם תמיד רוצים לדעת, מה יצא להם מזה? כלומר, איך הארגון משתפר? מזה שהעובדים בו הם יותר בריאים. תראי, קודם כל התחושה הזאת של בית, שאכפת מהעובדים, זה לדעתי משהו שהוא מאוד מאוד עדיפות עליונה. זאת אומרת, בסוף יעילות של עובדים, פחות ימי מחלה, זה משהו שיוצא בפועל. אבל זה הרבה יותר מזה, זה גם מצב רוח, זה אווירה טובה, זה יכולת של האנשים באמת להיות יותר ממוקדים, כי אני בתור מישהי עם הפרעת קשב וריכוז, אם אני יכולת לא נכון, אני מרגישה את ההבדל, אם אני לא מתאמנת, אני מרגישה את ההבדל, ואני יודעת גם שאנשים, גם אם אין להם הפרעת קשב וריכוז, הם יושבים הרבה שעות על המחשב, משהו בסוף מעט. המחשב הזה צריך להיות חד, טוב ומדויק, זה מה שכוח מוח עושה, גם העניין של לשים את המחשבות השליליות בצד, להתמקד בעבודה, שזה מאוד חשוב, וגם לעשות הכל באווירה טובה וכיפית, כי אם אתה עושה את זה כזה כי אתה חייב, או כי כולם עושים את זה, זה לא זה, זה צריך להיות משהו שהוא באופנה של הארגון, זה משהו שמטמיעים אותו ב-DNA של החברה, וזה מה שיוצא להם מזה, זאת אומרת, מבחינתי, פנייה טובה, זה מנהלת משאבי אנוש שרואה את הבריאות, את החדות, את האווירה הטובה כערך עליון. ובעצם גם העובדים שלה, הם נהיים יותר פרודוקטיביים. בוודאי. כשאני מגיעה לארגונים, ואני מדברת על אופטימיות, אני גם בעצם מביאה את הערך הזה של עובדים אופטימיים, שבסוף מה זה אופטימיות? זה לראות את חצי הכוס המלאה. נכון. זה לא אומר שכשאני דורכת על קקי, אני אומרת, זה שוקולד. לא, אבל אני רואה את חצי הכוס המלאה. כלומר, אני חושבת על הדבר הטוב שיקרה. ואני מסבירה בעצם בארגונים שכשהעובדים חושבים בצורה כזאת, הם נהיים פרודוקטיביים יותר. כי הם לא מסתכלים, עוד פעם הבוס שלי אמר לי והקולגה הזאת ככה, ונגמר הקפה בפינת קפה. הם מסתכלים כן על מה שטוב, כן על מה שהם מקבלים, ודווקא משם הם עובדים טוב יותר. לגמרי, לגמרי.
מיקדת את זה אפילו בצורה יותר מדויקת, כיאה לך אשת שיווק מושלמת. כן, יש לי נטייה לעטוף הכל את עושה את זה מעולה, ובגלל זה גם אני עוד ממשיכה לעבוד, לפגוש, וגם המפגשי בית שאנחנו עושות, זה ממש מועיל, ובאמת, בגלל שהיה לנו את כמה כובעים, ואני לא רוצה שזה, אז זה בהקשר להרצאות של הסיפור האישי, שקוראים להרצאה הסלע נשבר, והיא שיקמה מחדש. כי קוראים לך שקמה. כי קוראים לי שקמה, וגם שיקמתי את עצמי, ולא קראו סלע, והוא נהרג מסלע. אז כשהסלע נשבר, אז חבר שלו כתב את זה מאוד עצוב, הסלע פגע פעמיים. כי בעצם, הוא בעצם נפל מחובק עם חצי טון סלע. וזה היה הרגע האחרון שלו, זאת אומרת, במובן מסוים, כמו שאת אמרת, תסתכל על החצי כוס המלאה, ושאת אמרת, מה, זה בטח היה נורא, זה לא היה נורא, כי אני אמרתי לעצמי, סלע הלך מהעולם הזה מחובק עם סלע, כאילו זה לא אמיתי. זה בלתי עם הנעלי טיפוס שלו, כשהוא יודע שאני בהיריון, שיש לו המשך, שהוא הכי מאושר ביום חופש שלו, הוא באמת, באותו שבוע שבר 2 שיאי ריצה, ועשה כל כך המון, זה פשוט היה מטורף, הוא בדיוק חיבר את כל הנקודות. זה היה כאילו באמת יותר מדי טוב בשביל להיות אמיתי, שכאילו בדיוק שם הוא נפרד מאיתנו. אז בשבילי זה לא היה עצוב, בשבילי זה היה כאילו, אומייגאד, כאילו, זו הבדיחה השחורה הכי טובה שיכולה להיות. כן. כאילו... זהו, לפעמים לא נעים לצחוק על אחרים עם הדברים האלה, אבל באמת אבל הנה, אני מרשה לך לצחוק על זה, הסיפור הכי הזוי בעולם. יש כאן אירוע באמת מאוד אבסורדי. גם אחת האנשים שמופיעה איתי, קוראים לה דנה סחייני, ובעלה ארז, הוא התרסק עם המסוק לתוך המים. והאבסורד הזה שסחייני... סליחה שאני צוחקת. לא, אנחנו צוחקים על זה, על בימת הסטנדאפ, כי... אני חושבת שאחד הדברים שאנחנו חוות בתוך האבל, זה שלאנשים נורא קל להיות עצובים איתנו, ולחבק אותנו, ולבכות איתנו. אבל פתאום שהם רואים אותנו צוחקות, אז זה לא מסתדר להם. משהו שהם לא... איך את מעזה לשמוח עכשיו? כאילו, את באבל, מתוקה שלי, את אלמנה, שבי ותבכי, מה את מסתובבת עם החיוך הזה? או להתחיל מחדש, כאילו, אני אכלתי על עצמי מלא אשמה, כאילו שבאמת, כאילו, נפרדתי עם אלכס, אבא של שני, והוא קורא לעצמו אבא של רז מההתחלה. אני עדיין מתבחבשת עם זה בדיוק מאותו מקום של אשמה, כי כאילו יש לה אבא והוא לא חי, איך אתה יכול למלא את המקום הזה, כאילו, איך אתה בכזה טוב לב, בכזאת שלמות, הוא כאילו, והוא אבא מושלם. אני ראיתי אותו קצת עם רז. הם סיפור אהבה. נכון, ואני חושבת ואני, חוץ מלקנה ולאכול את הציפורניים, כאילו, ולהגיד, כאילו, איך אתה עושה את זה? הוא אומר לי, היא הבת שלי מהרגע הראשון. אני חושבת שהמושג אבא מבחירה, שגם אני אימצתי כלפי האבא מבחירה שלי, כי האבא הביולוגי שלי נהרג כשהייתי תינוקת. המושג הזה הוא מאוד מאוד מקל, כי הוא לא בא להחליף, אבל הוא הכי נוכח בעולם. אני פעם ראשונה שומעת את המושג הזה, אבא מבחירה, תודה. תודה על זה. והוא אפילו ליווה אותי לפה היום. הוא ליווה אותי ממש היום לפה להקליט את הפודקאסט, והוא מלווה אותי בכל נקודה בחיים, ויש לי זכות גדולה שהוא קיים, ויש זכות גדולה לילדים שלי שהוא סבא שלהם. וואו. ובאמת, יש שם... אז אני לא כאילו, אני לא צריכה לסתור לעצמי שאני חולמת וזה וזה, זה אמיתי. כן, זה אמיתי. אז את בעצם לוקחת את כל הסיפור חיים שלך, ואת הניסיון שלך, ואת גם, את יודעת, את דיאטנית קלינית, את גם עם תעודות, כלומר, לא הגעת משום מקום, את מאמנת כושר, כלומר, יש לך באמת את הכלים לתת כוח מוח וללמד אותו את העולם. נכון. וכשאת יוצאת לדרך עם הדבר הזה ועם העסק שלך בתקופה האחרונה, איך הסביבה מקבלת את זה? הסביבה עדיין, כמו שאמרתי, לא מספיק יודעת. זאת אומרת, אני מאז המלחמה הייתי עסוקה בלהעביר את ההרצאה שלי בחינם בזום לכל מי שרק רצה לשמוע בחינם. זאת אומרת, המקום הזה, המתנצל, קחו, אני רוצה שתקבלו, כאילו המוטיבציה שלי לתת
היא פסיכית, ורק עכשיו, בטיפול, אני מתחילה להבין שמספיק להתנצל. זרקו עליי מזומנים, אני רוצה לקבל כסף על זה, די! זה ערך מטורף. אין על ההרצאה הזאת בעולם מספיק לתת אותה בחינם. אנשים מתעצבנים עליי שאני מפרסמת שזה בחינם, בקבוצות. אני אומרת לעצמי, אתם פסיכים? צרי עין, או שאולי זה רמז, זה פוש כזה, זה הביטה הזאת בתחת. אופי, על החיים שלך כבר. אופי. אז אני באמת חושבת שיש לך באמת הרצאה מדהימה ומעוררת השראה, ובכלל גם את כבן אדם את כזאת, ויש מקום באמת כנשים שמקימות עסקים, הרבה פעמים אני פוגשת את זה אצל נשים שאני מלווה, שגם מתנצלות, שלא לוקחות כסף. למה? גם אני בעצמי אגב עושה ועשיתי הרבה דברים בהתנדבות, ואחד הדברים שהיועצת העסקית שלי לימדה אותי, זה באמת לראות מתי אני מתנדבת מהלב, כשבאמת צריכים אותי, כשאני מגיעה לזה מהמקום הנכון, ומתי אני מוותרת על עצמי בשביל לתת למישהו אחר. ואני באמת חושבת שזה כל כך חשוב שנשים ששומעות אותנו עכשיו, שיבינו שיש להן ערך לתת, שמגיע להן לקבל תגמול על הערך הזה, ושאנשים יבינו, על ידי תהליך שיווקי, נכון אגב, מה הערך האמיתי שהן נותנות, מה התוצאה החיובית שהם עומדים לקבל, הם יהיו מוכנים גם לשלם על זה, ובנדיבות. נכון, ומגיע לי, לך ולכן, את הדבר הזה, את המקום המדויק שאנחנו מביאות לעולם, ובאמת אני קראתי את התחת על האתר, והיה לי ממש חשוב שזה יהיה מוכן לכאן, ליום הזה עכשיו, להגיד שהאתר שלי, הכתובת שלו, אפשר להגיד? את יכולה, אבל אנשים לא מקלידים תוך כדי, אנחנו נשים לינק. אנחנו נשים לינק, אנחנו נעזור להם להגיע ישירות, ואני רוצה להגיד שהאתר שלך שקמה מוכן כבר חודשיים, אם לא 3, ובאמת ככה, יכול להיות שבאמת עכשיו יותר... את משקפת לבנות את זה מעולה. כן, יכול להיות שעכשיו הוא יותר מושלם, אבל הוא היה שלם כבר ממזמן. הוא היה שלם, אבל אני חושבת שהוא מדויק עכשיו, מהמקום, כמו שאת אמרת, שיווקי, אבל כאילו, המקום הזה שזה תופס אותך בעין, ויש לך מקום למלא פרטים, כאילו, בכמה מקומות, כי את הצעת לי את כל הטריקים החמודים האלה, אבל לקח לי זמן ליישם אותם בצורה שהיא פר אקסלנס, כמו שאת אמרת. אני חושבת שבאמת יש הרבה פעמים את הפער הזה, אגב, בכל מקום, גם בתזונה, הפער הזה בין מה שאני יודעת שאני צריכה לעשות, לבין מה שאני גם בפועל עושה ומיישמת. את מדברת על הכל. לא, את מדברת על המשימות האלה שאתה משקיע בהם המון זמן, אבל הן לא נותנות מספיק אימפקט? לא, אני מדברת על הדברים האלה כמו שאנשים יודעים שזה לא בריא לעשן, והם עדיין מעשנים, יודעים שזה לא בריא אולי לאכול בצורה מסוימת, ועדיין אוכלים, יודעים מה הם צריכים לעשות ברמה השיווקית לעסק שלהם, אבל לא עושים. אבל הם לא עושים את זה. וזה מגיע מכל מיני מקומות, ובאמת, כשאני מלווה עסקים של אישה אחת כאלה, כמוך, אז בעצם אני פוגשת הקטע הביזנסי, הקטע של העסק, הוא הדבר האחרון שמעניין פה, ובאמת, מה שהרבה פעמים יותר מעניין, הוא הנפש, הוא המיינדסט, הוא המוח, ובעצם גם אני למדתי קואוצ'ינג ו-NLP, כדי לתת את הכלים האלה לנשים שאני מלווה. כי זה שאני תותחית בשיווק, יש לי תואר שני במנהל עסקים ושיווק, עבדתי בחברות הכי גדולות במשק, התחלתי את הדרך במשרד פרסום הגדולים בארץ, זה סבבה. אבל אם אני לא יודעת להבין את נקודות הכאב של אנשים שאני מלווה, אז אני לא באמת יכולה לעזור להן. אז אנחנו תכף לקראת סיום, ודיברת קצת על ארגונים, ואני רוצה רגע שלפני שאנחנו נפרדות, שתספרי לי איך את עוזרת לנשים. לנשים ספציפית? לנשים, לאנשים, לנערות, לא לארגונים. לבני אדם. לבני אדם. הבנתי. את רוצה שאני אמקד את זה כמו שאת אומרת. כן. וואו, איזה אתגר זה. יאללה. יאו, חבל שלא עשיתי שיעורי בית. את יודעת. אוקיי. אני עוזרת לאנשים כי אני רואה אותם. אני באמת רואה אותם, ואת הכאב שלהם, את המערבולות שהם נכנסים אליהם. אני חושבת שכדי לשחות, צריך גם קצת לצוף. צריך לדעת
איפה אתה משמר את האנרגיה שלך, מתי אתה צולל כדי לראות את הדגים, ומתי אתה צף על הגב כדי קצת לאגור כוחות. זה כאילו, זה משחק כזה. המשחק הזה הוא כמו משחק עם כאב, שיש בעצם בריחה של געגוע, שזה הרגש הכי חזק מבחינתי, ואת צוללת לפעמים, אבל את חייבת לעלות לקחת אוויר. אז אני חושבת שמבחינת האינטליגנציה הרגשית ויכולת לראות אנשים, להרגיש אותם, את מה שהם צריכים, באמת להתחבר אליהם, לדעת איפה הם צריכים את ההקלה, ואיפה הם צריכים שיגידו להם, חלס לעשות לעצמך הנחות, תן שם עבודה, או תני שם עבודה. אז אני חושבת שבמקומות האלה אני מאוד מאוד מדויקת, ביכולת לראות אנשים ולעזור להם לדעת על מה לשים יותר אנרגיה, ואיפה לחסוך. כאילו, זה לא חייב להיות התבשילי פאר. אפשר גם לפתוח פעם בכמה זמן מהמקפיא קופסה של אוכל שהכנת, כאילו, אז לא בישלת היום, אבל אפשרת מהמקפיא, עשית לעצמך, כאילו במקום סלט, פשוט קערה של ירקות שלמים שאכלת ככה, שלמים ליד זה גם בסדר. כאילו, אז את בעצם מלמדת גם אנשים את המקום הזה של לא להיות מושלמים. שלא להיות מושלמים. וואו, איזה הערה מהממת. קל לי לראות את זה על אחרים יותר, אבל על עצמי אף פעם לא חשבתי. אז שקמה, ממש ככה, רגע לפני שאנחנו מסיימות, איזה מסר את יכולה לתת לבעלות עסקים שנמצאות היום או בתחילת הדרך, או אולי בצמיחה, או שאולי יש להן כבר עסק מאוד יציב, אבל הן רגע בבלבול. איזה מסר את יכולה לתת להן שיעזור להן? המסר שלי אליכן, זה תנסו רגע למפות קודם כל, מה הכי עוזר לכם, מה הכי עושה לכם טוב. זה לא צריך להיות עכשיו יוגה בשקיעה וקיר טיפוס בימי שישי, וללכת לעשות קרוספיט, לשנות את כל הקניות שלכם. לא, לא, לא. המצב רוח שלכם, האנרגיות שלכם, היכולת הפיזית והמנטלית תלויים בעצם באורח חיים שלכם. מה שאתם תבחרו להשקיע בו, זה מה שתמקדו את עצמכם לדברים שלא דורשים מכם יותר מדי אנרגיה, ושבאים לכם בכיף, וככה תצליחו להיות כמה שיותר יעילים, כמה שיותר ממוקדים, ולנצל את הזמן שלכם בצורה הכי טובה, וכשיהיה לכם ברור למה, שיהיה לכם את המשמעות הזאת, שבשבילה אתן עושות, זה כמובן תהליך עם חן, היא תסביר לכם, תמקד אתכם ללמה, אבל כשברור לכם הלמה הזה, כמו שלי ברור שאני מרגישה סיפוק שאני עוזרת לאנשים אחרים ושאני ממקדת אותם, אז כשאתם תמקדו לעצמכם את השגרה הזאת שלכם, איפה אתם מכניסים את הקצת ספורט, את הקצת תזונה, את הטיפה יותר להשתדל פה, קצת יותר לשלב אולי את הילדים עם הספורט, זה לא חייב להיות מושלם, זה יכול להיות פשוט כיף ונעים וחמלה לעצמכם, כשזה לא קורה בדיוק, אבל להמשיך לנסות, כל הזמן להמשיך ולהפעיל את הקסם, להמשיך, וזה יגיע הרגע שיהיה לכם פתאום יותר כוח, לנסות עוד ולהצליח עוד. אז אני מאוד מתחברת למה שאת אומרת, ובאמת למקום הזה של המיקוד, ואחד הדברים שאני באמת הרבה פעמים אומרת לנשים שאני מלווה, זה לזכור איזו מתנה את יכולה לתת לעולם. כמה יש בך בסיפור שעברת, בדרך שלך, במה שלמדת, ובכל התהליכים האלה שעשית, שאת יכולה בעצם לתת ללקוחות שלך. וכשכל בוקר את קמה, כשאת זוכרת כמה את יכולה לתת, אז אין מצב שלא תעשי הכל בשביל לתת את זה. נכון. וכדי לתת את זה, את צריכה גם לתת לעצמך. לגמרי. ולדאוג לעצמך, לגוף שלך, לבריאות שלך. לגמרי. זה ממש ככה. אני ממש רואה את בעלות העסקים שמתקדמות ומתפתחות הכי הרבה, זה אלה שכל הזמן דואגות להיות במיינדסט הנכון, לדאוג לעצמן, להשקיע בעצמן, וכל אחת מה שזה אומר בשבילה. בדיוק.
אז שקמה, אני רוצה להגיד לך המון תודה שהגעת לכאן היום. תודה על מה שאת נותנת לעולם, ותודה על מה שאת נותנת לי. תודה על האירוח. ואני יודעת שתצליחי.